הלו אמא. אתה יצאת רחוק כבר? כן, למה? אתה צריך לחזור. למה? מה קרה? אבא רוצה ללכת מהר לזייצר, לקנות איזה חלק של ניאגרה פה מקולקלת. הוא סוגר ב5. בוא תחזור וביחד תקנו מה שצריך. אין בעיה. יאללה ממי. תגיע תעשה את זה, ותגיע לאפס תגיד לי. סגור. אבא מחכה לך באפס. מה, הוא מפגר? מה עכשיו? לאט. לא, טוב, הכל בסדר. ביי. אחי, לא שיחקתי שום דבר, לא שיחקתי, לא שיחקתי אחי, לא שיחקתי אחי, לא שיחקתי, לא שיחקתי אחי, אני עוצר, לא שיחקתי, לא שיחקתי אחי, לא שיחקתי, אני לא רב אפילו. בוא נעצור בצד. אין בעיה, טעות שלי אחי, אני לא רבתי לו כלום, אני ילד עדיין, אין בעיה. אין בעיה אחי, אני ילד, למה יש לך ככה? אחי, לא נכנסתי, אחי, לא נכנסתי, לא שמתי לב, סליחה, מצטער כפרה, למה לריב איתי ככה סתם? איך נכנסתי בכלל? אני לא נכנסתי אפילו. אני אעצור, אין בעיה, אני אשים ברכב בצד. אני אעצור. אני פה, אני רוצה בעיה בצד. אין בעיה, אני יכול להתקשר לאבא שלי, לאמא שלי. אין בעיה. אחי, אני ילד. אחי, למה ככה אבל? לא עשיתי כלום, מה הוא רוצה? שלום.